אז שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק השלישי שלנו במחלת הקוליטיס, הפודקאסט שפותח הכל על מחלת הקוליטיס ומעלה את המודעות לכלל האוכלוסייה. כחלק מהפרויקט שלנו במגמה, היינו צריכות לבחור שני מטופלים, כל אחד מטופל שאובחנו בקוליטיס, ולדבר איתם קצת, לראות איך הם עוברים את זה, לחקור את הסיפור שלהם, המחלה, לגלות ככה יותר דברים ולשמוע על התמודדות של בן אדם, איך הוא מתמודד באמת עם המחלה ולא רק רפואי, כי בסופו של דבר זו מחלה שכל בן אדם מקבל אותה שונה. אז עכשיו נדבר קצת על המטופלים שלנו. המטופלת שלי היא סמך גייש, היא בת 18, היא אובחנה לפני 4 שנים, בשנת 2021, אחרי שהיא התחסנה לחיסון קורונה, התחילו להופיע לה כאבי בטן, יציאות תכופות עם דימומים, והיא הלכה להיבדק בסדרת בדיקות דם, אנדוסקופיה, גסטרוסקופיה, והיא אובחנה בקוליטיס. היא תלמידת כיתה י"ב, והיא בזמן הרעיון איתה היא הייתה מאוד נינוחה, סיפרה לנו על איך היא אובחנה ועל המקרה שלה. היא סיפרה לנו שהרופא רשם לה מרשם של רפסל וקורקומין, אך היא הרגישה שזה פחות עוזר לה התרופות האלה, והיא מעדיפה לשמור על תזונה ועל כושר גופני, והיא מרגישה שזה יותר עוזר לה, ולכן היא באמת הפסיקה לקחת את התרופות, והיא מטפלת במחלה איך שהיא חושבת שעובד לה, וזה מראה באמת שכל מטופל יש את הדרך שיותר נוחה לו להתמודד עם המחלה. ברקע של המשפחה יש הרבה מחלות שקשורות למעי. אמא שלה ודוד שלה חולים במחלת קוראן, ואח שלה וסבתא שלה חולים גם הם במחלת הקוליטיס. כן, אז אני עשיתי את העבודה, את המטופל שלי, הוא קוראים לו שין רייש, הוא בעצם אח של סמך רייש, אז גם לו מן הסתם יש ברקע קוליטיס וקוראן, ובעצם הוא עשה חיסון נגד קורונה בסבב החיסונים השני, ואחרי החיסון הוא התחיל להרגיש קצת כאבי בטן, חוסר תאבון, ירידה במשקל, דחף להתפנות, ואז הוא הלך להתבדק אצל הרופא, ערך מספר בדיקות, בגלל שזה במשפחה זה היה חשד לקוליטיס, הוא ערך קולונוסקופיה, גסטרופיה, ובסוף הוא אובחן כחולה קוליטיס. הוא בעצם, מאז שהוא אובחן, הוא נוטל רפסל וקורקומין, הוא מרגיש שהתרופות כן עוזרות לו, בגלל שהוא בן 20 והוא באוניברסיטה כרגע והוא לומד לתואר, אז יש לו המון תקופות לחץ יותר בלימודים, יש לו ימים נורא עמוסים שהוא חוזר מאוחר, כי הוא כל היום היה בלימודים ובתואר וכל זה, אז קשה לו נורא לשמור על התזונה, הוא כן מתאמן, אבל זה תזונה משהו שממש עוצר ואין לו את הזמן לזה, ולכן הוא ממש מקפיד על נטילת תרופות, וככה הוא שומר על מחלה מאוזנת, מניעת התפרצויות ועוד. אז אלו המטופלים שלנו. שני המטופלים אמרו לנו שזה גם נורא חשוב שהסביבה תדע על המחלה, תהיה מודעת לזה, תעזור במקרה הצורך אם יש התלקחות של המחלה, החרפה בתסמינים, ולכן גם אנחנו רואים שהפודקאסט הזה מאוד חשוב, ככה להעלות את המודעות שיש בסביבה אנשים והם צריכים אותנו להיות שם בשבילם. נכון. וזה המטופלים שלנו. נתראה בפרק הבא. ביי.